שלום, אני אריאל אלינסון ואנחנו נלמד פוטושופ בפחות מדקה. JPEG דוחס תמונות לגודל קטן מאוד ומאפשר לנו לשלוח הרבה תמונות קלות משקל ממש ממש מהר. אבל JPEG גם הורס תמונות. אם קיבלתי תמונת JPEG ואני רק צריך לחתוך אותה, אני פותח פוטושופ וחותך. אבל אז צריך לשמור. איך נשמור? בסופו של דבר כנראה שוב ל-JPEG כי עדיין צריך לשלוח קובץ קטן וקל. אז שוב נקלקל את הקובץ. נוכל לשמור JPEG באיכות גבוהה ונקבל קובץ כבד בהרבה מה-JPEG המקורי. כלומר, פספסנו את המטרה של שמירה כקובץ קל. אם נדחוס את התמונה יותר, נקלקל כמובן יותר. אז איך חותכים בפוטושופ תמונת JPEG בלי לדחוס אותה שוב ולקלקל יותר את התמונה? לא יודע. אבל בעצם יש תוכנות אחרות שיודעות לעשות את זה ולאף אחת מהן לא קוראים פוטושופ. טוב, בואו נתחיל, כי אין זמן. כדי לבצע חיתוך פחות הרסני של JPEG, אני אפתח את התוכנה המועדפת עליי שנקראת XNView. XNView היא תוכנה חינמית, קלה ומהירה לצפייה בתמונות, ואפילו לא ממש חייבים להתקין אותה. אז מורידים ומפעילים את XNView, ואז מוצאים את התמונה שרוצים לחתוך ולוחצים עליה פעמיים. ב-Edit, Set Selection Ratio, ניתן להגדיר את היחס המתאים לחיתוך התמונה. נשתמש בעכבר כדי להגדיר את אזור החיתוך, ואז ב-Tools, JPEG Lossless Transformation, Crop, נחתוך את התמונה. תקבלו הודעה שאומרת שאולי עוד כמה פיקסלים ייעלמו מהתמונה, לא נורא, ולחצו OK. שימו לב ש-XNView ביצע חיתוך של הקובץ ושמר גם עותק גיבוי של הקובץ המקורי לפני החיתוך. ניתן באותה דרך גם לסובב וליצור תמונת ראי של ה-JPEG מבלי לדחוס ולפגוע באיכות התמונה. ועד כאן פוטושופ, כלומר XNView, בפחות מדקה.